קורה חברים? מה קורה חברים? אני פה עם שימי. שימי, תגיד שלום. שלום חברים. מה קורה? אז אנחנו הולכים היום לתת למישהו כאפה, ואז פשוט לברוח. כן חברים, אז כמו שאתם יודעים, זה מה ששימי אמר. אוקיי. בואו תראו. שלום, אנחנו פה ברדיו גלגלצ. מה קורה תמיד? טוב, חברים. מה המצב פה? טוב, אז הוא מפגר את מי. אוקיי? בואו נלך לניידת. בואו. אוקיי, שימי אמלך נתן. אז בואו נרוץ. אתם רואים פה אף אחד? אוקיי, בואו נלך לבית הזה. אז אנחנו בשקט, פורצים לבית. ליאל, אתה צריך להיות בשקט מוחלט. אנחנו פורצים לבית. שקט חברים, אסור שהם יגלו. אוקיי חברים, אז נכנסנו לבית. אנחנו גרים ליאל, תהיה בשקט. בירושלים. שימי, תפתח את הדלת. אני פותח. אוקיי חברים, אז כמו שאתם רואים, אני פותח את הפאקינג דלת. אנחנו מפרסים. נראה שיש פה מישהו בבית. שאין. אנחנו רואים פה, יואו, פאק ילדה. וואו,